שם המרואיין מילברגר יצחק, שם המראיין ברנוביץ' אביגדור. הנושא: הצלת ילדים יהודיים מידי הפולנים לאחר מלחמת העולם השנייה. התאריך: 2 בפברואר 1971. פועל נא להציג את עצמך, שמך, מתי והיכן נולדת. כן, אני הייתי בצבא פולנית. ברגע ששחררנו פולניה בוורשה, ארגנו רבינת וויסקובי בשביל יהודים ששירתו בצבא פולנית. אז היה מצב בפולניה עוד עם הקופצה, היה מרד נגד הרוסים, והרב צבאי, הרב הראשי הצבאי פחד לנסוע עם נהג פולני. אז הזמינו אותי שאני אבין אותו בחזית בברלין ובכל החזיתיות. איך מצאו אותך? מה? איך מצאו דווקא אותך? שאני הייתי בשטאב בלומנפולסקי ארמי, שם הייתי נהג של גנרל אישנקו. הוא היה מארגן הצבא הפולנית. ברגע שהוא ארגן רבינת, זאת אומרת בעברית אומרים הרבנות, הרבנות היהודית, אז הרב ביקש נהג יהודי שפחד לנסוע עם פולנים. מי זה? כהנת? כהנת. אז אני הייתי משרת הרב צבאי, אם מוכנה. אולי ספר מעט על עבודתך בתור נהג של הרב הצבאי כהנא. כן. כל הנסיעות שאני צריך, שהרב צריך היה לעשות לחזית, הוא היה בא לחזית, ושם היה עושר כל החיילים היהודים, והיה עושה איתם תפילות או מדבר איתם, וזהו. כל הנסיעות אלו אני הייתי עושה איתו. אמור בקשה, האם אתה הפכת להיות הנהג שלו לפני סיום המלחמה? המלחמה עוד הייתה? לא. בזמן, אני התחלתי מרגע שארגנו הרבינת הפולני, אני התחלתי איתו לעבוד. וזה הייתי עד שחרור ברלין, ועוד כמה זמן אז אני השתחררתי מהצבא. זאת אומרת שהיית עוד בזמן שהייתה המלחמה. כן. והרב היה נוסע לחיילים לחזית, זאת אומרת לחזית ממש של כן, מלחמו? נסענו בכל המקומות, נסענו לברלין, הברלין הזה היה החזיקה את צבא גרמני, והצבא פולני ורוסי ואמריקאי החזיקו ברלין מסביב. אז ברלין היה לוחם כשאנחנו היינו שם. היינו נוסעים וחוזרים, זה לא רק לברלין, היינו נוסעים לברוצלב, איפה שהיו יחידות, זאת אומרת לא יחידות, איפה שהיו הרבה יהודים בצבא פולני, פולני, אנחנו היינו נוסעים. זה היה העבודה שלנו עם הרב כהנא בזמן המלחמה. אחר כך שהמלחמה נגמרה, אז התחילו לארגן להצלת ילדים של יהודים שהיו אצל גוי. אצלנו היה פונים משפחות של הילדים, או אנשים שהיו מכירים שנמצאים ילדים יהודים אצל גויים, וחיפשו דרך איך להציע אותם. פעם אחת אני זוכר שפנה עלינו בחור אחד, הוא היה אדם כנות בצבא, וסיפר לנו שיש לו אחות, מצא אחות שנמצא אצל גויים בדמציק או בגדיה, אני בדיוק לא זוכר, אבל זוכר זה היה במקום הזה, ורצה להציע אותם שם. אנחנו הדרכנו אותו, קודם כל הוא נסע כמה פעמים שם כדי הילדה
יכיר אותו ולהתרגל אליו. הוא היה מציע את החוצה לטייל, שהוא לא יהיה בשבילה זר, שהילדה לא הכירה אותו. והצענו לגויה הזאת סכום כסף די יפה, אבל היא לא רצה להסכים, רצה סכומים גדולים, שאי אפשר היה לספק לסכום הזה. אז חיפשנו דרך איך לקחת, אם לא הולך בשביל סכום כסף שאפשר לתת, חיפשנו דרך איך לקחת אותו. פעם אחת יצאנו אני ודרוקר והאח של הילדה הזאת. באיזה דרגה הוא היה האח? הוא היה חייל פשוט, או איזה קרוב של דוקטור פלצ'ו, הרב פלצ'ו, היה הוא מתנועה רבנדיניסטית, יש לו בארץ, הוא שינה שם לשם טוב. מה היה שמו? שמו של לפני המלחמה של חייל. לא זוכר. לא זוכר. אולי של דרוקר זוכר, אני לא זוכר. כן. ויצאנו לגדיניה, שם חייל נכנס לאישה הזאת, איפה שהיה נמצא את האחות שלה. הוא הציא הילדה לטייל, אחותה, כדי שלא היה חשד שהוא לוקח אותה. אני זוכר, הוא אפילו השאיר המהיר שלו, הצבאי, אצל הגוי הזאת, שהוא לוקח אותה סתם. בדרך אנחנו כבר חיכינו לו, והסתכלנו איפה הוא הולך לטייל. ברגע, באיזה מרחק מקילומטר מהבית, באנו לו לקריאתו, והכנסנו אותם למכונה. בילדה סיפרנו, ניסה קצת לטייל, לפורט, להסתכל. ובדרך נתנו לה סוכריה, אבל זה לא היה סוכריה, זה היה כדור שינה. מיוחד לקחנו. מתוק? כדור שינה מתוק? זאת אומרת שזה היה כמו סוכריה. כן, הכנו לה כדור שינה, ובתור זה היה דומה לה שזה סוכריה. הרגלנו את זה ככה שיהיה איזה סוכריה. וכרגע שהיא נרדמה, אז יצאנו לדרך לוורשה. בוורשה, כי איזה אח שיטפל בה, ויעביר את איפה שהוא רצה. אתה גרת, איפה אתה גרת בוורשה? בוורשה, אני, לפני שהם לקחו אותי, אני הייתי בצבא, על יד שטפולסקי. המפקדה, כן? כן, במפקדה, כן. ואחר כך הייתי גר אצל הרב כהנא, היה לו עלי השוחה, היה לו המשרד וחדרים, אז הייתי שם, גר אצלו. על יד המשרד היו חדרים שם? לא, ביחד, זה היה הרבה חדרים, זאת אומרת, חדר שניים היו משרד, והיתר אנחנו גרנו, כל העובדים שעבדו ברבינת, גרו שם, דרוקר ואני, עוד סגן של כהנה, וכהנה. מי זה סגן של כהנה היה? היה שם בקר. דרוקר גם כן היה סגן. כן. כהנה היה הרב ראשי, כן, של הצבא. חוץ מזה היה לו שני סגנים, שהוא לא יכול היה לנסוע בכל המקומות. אז היה הרבה דיוויזיות, הם גם כן היו עובדים שלו. אז בקר ודרוקר גרו באותו הדירה, כן. וגם אתה. כן. ונוסף לזה כהנה גם גר שם או כן. לא? כן, כהנה עם המשפחה גם גר שם. באותו המקום? זה היה דירה, איזה 5-6 חדרים. זה היה בית שמור על ידי בספיצ'נספו, זאת אומרת על ידי שורת ביטחון, שאף אחד לא יכול להיכנס שם. ורצית שם להיכנס, אז הוא מוכרח לתת את התעודת זהות שלך, וככה אתה נכנס שם. ומה עסק בקר? הוא היה גם כן סגן של כהנה, כן. היה יוצא לחיילים,
אבל בדרך כלל הוא היה מתעסק עם תנועה שלו. אתה מבין, הוא היה מהפועל המזרחי. כן. הוא היה איש הפועל המזרחי, זאת אומרת, הוא היה קשור במפלגה שלו בפולין? כן, הוא היה קשור. ודרוקר היה גם כן קשור במפלגה איזושהי? הוא לא היה כל כך קשור. דרוקר אפשר להגיד לא היה קשור. הם רצו להכניס אותו, אבל הוא לא היה חבר במפלגה. אולי כן, אולי סימפטיק, אבל בקר זה ממש, הוא היה לפני המלחמה. והוא עסק בכל הטיפול בחיילים וענייני תשמישי קדושה וכל הדברים האלה. כן. בקר אפילו יצאתי לפעמים, הוא ארגן קיבוצים של דתיים שחזרו מלאגרים, חיילים משוחררים, הם עשו קיבוצים. כן. אז לפעמים הייתי יוצא איתו לקיבוצים, הוא היה שם בעלי. הוא היה האיש הקשר שלהם. ולא היה קשר עם ארץ, עם כל המנהיגים שהיו בעיר. זאת אומרת, הוא היה איש קשר עם המזרחי בארץ. כן. ועם הקיבוצים של ה... כל העניין, הוא ארגן אותם שם. הוא ארגן את הקיבוצים של המזרחי. הוא ארגן אותם, זאת אומרת, זה לא היה ממש קיבוצים במובן שהיה פעם שהיו הולכים לעבוד, אבל לא היה לו איפה לגור. הסתובבו אנשים יחידים וזה, אבל זה היה תמיד אנשים דתיים. ארגן אותם כל... כולם ביחד. מה הוא עוד עסק? בדברים צבאיים, מה שהרף היה נותן לו, אבל בדרך כלל זה היה המזרחי. עכשיו, אמור בבקשה, במה עסק דרוקר? דרוקר היה סגן של כהנה, אבל הכי הרבה הוא לקח עליו לא שמישהו ביקש אותו, או מישהו נתן לו פקודה. הוא לקח עליו התפקיד הזה לטפל בילדים שנמצאים אצל גויים. ואלה שהיו פונים לכהנה, שלא היה למי לפנות, אז היו פונים לכהנה לרב חיים. אז דרוקר היה מטפל בעניינים האלה. הוא היה מטפל בכל מקרים אלו שפנו בעניינים מהילדים או טובים או נמצאים את הגויים, וחוץ מזה הוא לבד חיפש כתובות. כן. מה הוא עוד עשה? או רק התחום הזה הוא עסק? בתחום הזה, ובחוץ מזה קצת ענייני צבא שמה שהיה צריך לכהנה. אבל בדרך כלל, העיקר הזה היה הצלת ילדים מהגויים. עכשיו אמור לי, לפי מה שאתה זוכר או שאתה יודע, האם היוזמה, הדחיפה, מצד מי היא באה לכיוון הזה של הצלת ילדים? מי יזם את זה? אני לא הבנתי השאלה. אם דרוקר, כהן, בקר או מישהו אחר, מי יזם את ה... שדרוקר ייקח על עצמו את התפקיד של הצלת ילדים? הוא התנדב. בעצמו? בעצמו. הוא התנדב בעצמו. בזמן שהיה אצל כהן, בתור סגן כשכהן, הוא התנדב לבד. זאת אומרת, הוא כאילו הציע את זה לכהנה, ולא כהנה הציע לו את זה? לא, הוא התנדב, הוא לקח זה בידיים שלו. פנו, זה היה פירמה, זה כהנה. כן. אבל הוא התנדב לזה ולקח זה. עכשיו, כיצד במנגנון הזה יכול היה אדם להתפנות באופן מיוחד לתפקיד הזה? איך הוא יכול היה להתפנות, כן? האם כהנה לא לחץ עליו נניח לעסוק בדברים אחרים? כהנה היה מטפל בעניינים צבא, אבל שם לא היה כל כך הרבה עבודה.
לפי התקן, לכהן היה מגיע שני סגנים. אבל ממש מה לעשות שם לסגנים לא היה. אתה מבין? רפרזנטציה בחוץ, לדבר לחיילים, זה היה כהנה. מה שם העבודה ברבינת כזה, בזמן החגים, לנסוע לחיילים ולארגן להם החגים במסורת יהודית. להכין להם, להזכיר להם, אתה מבין, זה היה העבודה העיקרית שלהם. אבל מסביב לעניין הזה של לארגן למשל סדר פסח מסורתי בבסיס צבאי, יש עוד סידורים והרבה סידורים מסביב לזה. מי היה עושה את זה, אם הוא לא היה צורך ב... זה לא היה ככה. שם אני זוכר, אני הייתי מארגן הסדר הראשון של ששחררנו פולניה. ביחידות לא היה כל כך הרבה יהודים שאפשר היה לארגן בכל יחידה, כמו פה אצלנו בארץ. כל יחידה מארגנת סדר, מארגנת כל הדברים האלו. שם היו מאורגנים זה בחוץ. היינו, הסדר הראשון זה היה ב-45, ארגנו זה בפראגה, ורשה, זה היה עוד אמיל זומרשטיין שם, הזמנו. אני זוכר שאני נסעתי להביא מצע משזץ. הודיעו לנו שם יש את מספר יהודים שהם שם אופים מצע. אז אני יצאתי, זה שזץ היה מוורשה איזה 130 קילומטר, זה היה אחרי שזץ איזה עיר קטנה, ושם נסעתי והבאתי המצע הראשונה לסדר. הסדר הזה ארגנו בפרגה, זמקוסקה 2, זמקוסקה 11, היה שם מסעדה שארגן את יהודי אחת מהניצולים, מסעדה גדולה, שם ארגנו הסדר הראשון אחרי המלחמה העולמית. והשתתף באמיל זומרשטיין, היה כל העממים באו שאפילו אי אפשר היה להיכנס. זה היה הסדר הראשון. וארגנה את זה הרבנות הצבאית? הרבנות הצבאית. וזה היה למעשה הסדר היחיד שהתעסקה בו באותו הזמן. כן, זה לא היה רק בשביל חיילים, היה בשביל כולם, כל היהודים שהיו. אבל לא היו סדרים מקבילים ביחידות צבאיות באותו הזמן. לא היה דבר כזה. לא היה יחידות, ביחידה יכולה היה להיות 3-4 יהודים. לא היה הרבה יהודים בצבא. והיהודים היו... שהיו בצבא זה היו שבאו מרוסיה, עם היחידות של רוסיה, שהצבא ארגנה ולדה ושלסקה. אני גם כמאלו אלו, שהייתי בצבא פולנית, שארגינו זה בפולניה, הייתי, אני זוכר, המקום הראשון שהגעתי שם היה ברדיצ'ף. משם הגענו כבר לפולניה, עמדנו... אתה התגייסת ברוסיה? מה? אתה התגייסת ברוסיה? לא, אני הייתי כל הזמן בצבא. אבל התגייסת לצבא הפולני ברוסיה? אני לא התגייסת, כי העבירו אותי. אני הייתי בצבא רוסי אדום. העבירו אותי לצבא פולני. אמרו לי ביום יפה שעליך ללכת לצבא פולני. קודם אני רציתי מתי שיקורסקי ארגן הצבא. וזה היה, לא זוכר המקום, ואני ביקשתי, רציתי לעבור לפולנית של שיקורסקי, אז לא יכולתי, לא רצו לשלוח לי, בגלל זה שהיה להם חוסר נהגים. הם היו משחררים אלו שבלי מקצוע, אלו שהם מקצוע לא רצו לשחרר. אז פעם שיקורסקי עזב את רוסיה וולדה ושלסקה ארגנה הצבא שלה, זה היה כבר צבא קומוניסטי,
אז הם שלחו אותי. וככה הגעתי לוורשה, ומוורשה הגעתי לכאן, לרב הצבאי. עכשיו, אמור לי בבקשה, אני שמעתי שהרב כהנה עסק גם בהקמת קהילות דתיות בכל מיני ערים בפולין. בעיירות שהיו 4-5 יהודים אפילו, קמה קהילה עם משרד ועם כתובת, ועסקו בכל מיני פעולות כמו קבורת הבאת מתים לקבר ישראל וכולי. האם בארגון הזה, זה הדבר שאתה לקחת בו חלק? זאת אומרת, בנסיעות לשם, או אם היו בכלל נסיעות כאלה, או ש... לא. בזמן המלחמה, הוא לא, לא, לא התעסק עם זה. אחרי גמר המלחמה, הוא התחיל עם זה, שהקהילות בפולניה לא ארגן כהנה. זאת אומרת, אפשר להשתתף בזה. והקהילות בפולניה התארגנו לבד, ונניח בכל עיר שנשארו חלק של האנשים שחזרו מהבונקרים או מרוסיה, יהודים דתיים, יהודים מסורת או יהודים ציונים, הם התחילו לארגן קהילות בעיריהם. בלי הוראה מלמעלה. בלי הוראה, הם היו פונים. באו להתייעץ לכהנה, פונים עליו לעזרה, שהיה כסף מחוץ לארץ, היה שם ג'וינט, היה כבר, היה זה... אז באו עליו עזרה, ואז הוא נתן למוערות, ובתור איש צבאי היה אסור לו להתעסק בנרמלו. הוא התעסק בזה, אבל לא באופן רשמי. עכשיו, המשך בבקשה לספר על עוד מקרים שזכורים לך מהוצאת ילדים מידי הפולנים. יש לי עוד מקרה אחד שאני זוכר, היה אישה, היה נשואה לגוי, לא רחוק מלודג', היה גרה, והיה לה מהגוי הזה בן קטן, והבעל שלה היה קומנדנט של המשטרה. בהתחלה שהיו משחררים איזה עיר, אז היו מרגינים שם קומנדנט, הוא היה זה המקומנדנט של העיר הזה, והיא רצה לעזוב אותו. התקשרנו איתה, וביום אחד נסענו לשם, לעיר הזה, כשהבעל לא היה בבית. בת כמה היא הייתה? היא אז, היה לה, אני יודע, 20 שנה, בת 20. הילד היה לה אולי שנה וחצי. דרוקר נכנס לביתה ולקח המזוודה, והיא לקחה ילד על היד, ולקחנו אותה עם מכונה, עזבה אותו. אנחנו, היא הייתה בוורשה, היה קיבוץ של מזרחי, והוא נמצא, היה ברחוב ג'בוסקה, שם היה בית הכנסת נוז'יק לפני המלחמה. ברגע אחרי שחרור בית הכנסת נשאר שלם, אז שם ארגנו, היה מדמח כשר בשביל אנשים לאכול, ולמעלה היה מאורגן קיבוץ של המזרחים. והיא הייתה שם מספר שבועות בקיבוץ הזה עם הילד. הבעל חיפש אותה, אבל לא מצא אותה. ואחרי מספר חדשים הגיע לפולניה הרב הראשי של ישראל, הרצוג. והוא בא להציל כל הילדים שכבר היו בידיים שלנו בבתי יתומים ארצה. אז היא עזבה פולניה איתם ביחד. פה היא
נשואה, הילד גם כן הוא נשוי, אבל הוא לא יודע שאבא שלו גוי. סיפרו לו, זאת אומרת, אמא סיפרה לו שהאבא שלו נהרג בזמן הגרמנים. מה שמה? אני לא רוצה לגלות שמה, שאלף, אתה חושב מזה היסטוריה או ספר, יכול לבוא לידיים של בחור כזה שהוא מחפש עליו, לא יודע, יכול להיות שהוא לא מחפש, יכול להיות שכן מחפש, יכול להיות שיבוא זמן שהוא יודע יש לו ילד והוא יכול למצוא אותה, והוא לא צריך להיות חכם כדי לדעת שהיא יכולה לעזוב פולניה ולסור לישראל ולכבד את הפול. אז לא כדאי לגלות את השם שלה. ב' היא גם כן לא רצה, שלפי אני מכיר את ה... לא מספר את האמת לאנשים שלא מעוניין את זה, שידעו. היא גרה פה לא רחוק. פעם אחת שאלתי אותה שאולי יתקשר לך, תספרי עליו, לא מעוניין את זה. זכורים לך עוד מקרים? אמור לי בבקשה, האם בכל הפעילות הזאת של דרוקר, של הוצאת ילדים, הייתה סכנה? כן, בזה שהוא, היו זמנים שאי אפשר לקחת בתוך הילדים, בת כסף, אז צריך היה לקחת, צריך לחפש דרכים כדי לקחת אותם בכוח, זאת אומרת לא כוח פיזי, אבל לגנוב אותם או ברמאות. ברגע שתופסים אותו בדבר כזה, זה אי אפשר לדעת מה שיכול לקרות. ב' האימהות, זאת אומרת לא האימהות האמיתים, הם יהיו כך קשורים לילדים, ככה שכמו אימא, היא לקחה ילד יהודי שלא היה לה ילד. והייתה קשורה, היו אימהות שלא רצה שום כסף, זה היה העתיד של הילד, זה אתה מבין? אני זוכר מקרים כאלה שבאו, הביאו את הילדים למעלה, בוורשה, ברבינת, כבר לקחו אותם, עשו סקנדל, בחו, או יזו, אני רוצה דממושי, יצא דממושי, אתה מבין? ובמקרים אלו היה הסכנה שלקחו הילדים בלי הסכמת של הילדים. א', הוא ידע שהוא מקבל על הרבה כסף, והיו מקרים שלא היה מעניין את הכסף, היה ילד או... הוא היה קשור לילד. כן. עכשיו, האם... היה חשש ש... האם האנשים של... נכון שזה... בדרך היה סכנה נסיעה, שהיו תופסים חיילים יהודים, הקופצה גם כאילו הורגים. כן. הנסיעה לבד, איפה היו קבוצות הקופצה. כן. היה מסכן כנס, אני נסעתי לבד, בא היהודי אחד מאמריקה, עשיר, הוא שמע שמישהו מהמשפחה נשאר חי, זה היה אחרי שדלת לידי 100 קילומטר בסביבה שהיו הרבה הקופצים. אז הציע לנו בתשלום לנסוע לעיריית אותי. זה היה ילד או קרוב משפחה? קרוב משפחה. זה היה הילדים שלו. הוא עזב העיר הזה ונסע לאמריקה. אחרי ששמע שם הוא בא לפולניה ופנה עלינו. אז היא הציעה לי, אני ועוד חייל, נסענו לנשק, שפחדנו, היה שחק, קנה לנסוע לעיר הזה, ששם היה מוכר העיר הזה מהקופצה. איזה חייל? מאיפה לקחתם את החייל עם הנשק? אנחנו היינו חיילים. כל הפעולות שעשיתי, אז אני הייתי עוד בצבא, אני לא הייתי... אני ברגע השתחררתי מהצבא, עזבתי פולניה. כל הזמן שהייתי בפולניה, הייתי בצבא. אבל מאיפה לקחתם עוד חייל? הוא היה מזכיר ברבנות, שפירו אחת, זה גם ככה, זה גם ככה.
אבל הוא גם כן גר שם. כן. אז לא היה בעיה. לקחת חייל, אפילו מיחידה, לנסוע, לא היה בעיה. הייתם לוקחים לפעמים חיילים? ברגע שהיה צורך לעזרה, היינו לוקחים משהו. יהודים? ודאי יהודים. גויים אפשר להשתתף בזה. עכשיו תגיד, האם המפקדה, זאת אומרת הפולנית, המפקדה הצבאית הפולנית ידעה על הפעולות שלכם? לא. שום דבר לא ידעו? לא ידעו. בטוח שהם לא ידעו שדרוקר עוסק בדברים כאלה? לא. לא ידעו. הלו אני יודע שהיו... הילדים, היו מקרים שהקימו רעש גדול, צעקות גדולות, בדירה של דרוקר. כן. האם השכנים למטה, שהיו אנשי צבא, ולמעלה, לא ידעו שנעשית פעולה כזאת? אני לא זוכר מקרים כאלו, שיבואו מישהו עם צעקות, רק ילדים לבד. לא, הילדים לבד אני מדבר. אבל שם זה היה בית שרק צבא, רק משרדים. כן. אף אחד לא היה שם לב לזה. ואפילו היו צעקות גם כי אי אפשר לשמוע, זה לא בתים בארץ, שם הבתים היו בנויים שלא יהיה לשמוע, יכול שם לעשות מה שאתה רוצה. לא, זה דברים. זאת אומרת, הם לא ידעו על הפעולות שלכם, לא ידעו. לא, צבא לא ידע שום דבר. לא השתמשנו, השתמשנו עם מוכנית שרבינת קהילה כבר שקיבלה מתנה מאנגליה למשך. מיהודים של אנגליה היה לנו מלחמה, היה לנו מכונה ששלחו למכונה הראשונה בשביל קהילת ורשה. אז רגע אחד, אתה לא נהגת על אוטו צבאי? אני נהגתי על אוטו צבאי, בפעולות שהיה צורך. לא צבאי, לקחנו אותו לא צבאי. היה לנו אותו של הקהילה היהודית. אהה, אבל אתה היית במדים צבאיים? תמיד. אפילו באוטו האזרחי? זה לא היה, זה אף לא היה אוטו אזרחי. היה ממשלתי. היה מספר ממשלתי. על אוטו הזה גם כן היה מספר ממשלתי? כן. כהילה, זה שייך לממשלתי. אבל אתה בתור איש צבא יכולת לנסוע באוטו האזרחי הזה, הממשלתי הזה? כן. זה היה חוקי? חוקי. אבל הם לייסנס של צבא, של אזרחי. לי היה לייסנס אזרחי גם. זה היה עוד בלגן בפולניה, הם לא היה להם זמן להתעסק ולהתעסק עם פוליטיקה ולעקוף אחרי יהודים. זה היה הכל ככה, משרד, לא משרד, היו עושים הכל ככה באופן פרטיזני. תגיד, למה לא נסעת באוטו הצבאי לפעולות כאלה של חטיפת ילדים? לא תמיד. איפה אפשר היה לנסוע בצבאי? נסענו בצבאי, איפה אי אפשר? נסענו באוטו אזרחי. א', אוטו צבאי, לאוטו צבאי אתה מוכרח שאתה יצא לדרך, יש לך פקודה, נסיעה. ושם מוכרח לרשום איפה אתה נוסע. ברגע שאתה ירד מהסלול, עוצרים, יכולים לעצור לך, יש כבר סכנה. ככה, שום סכנה. אז מי היה כותב לך את הפקודות האלה? פקודות נסיעה? דרוקר. דרוקר? כן. זאת אומרת, הפקודות נסיעה היו מזויפות כאילו? או שזה היה בספר? אני מוכרח לספר להם שאני נוסע לציין, ילד נסענו לחיילים, למשפחות של חיילים לחפש. אנחנו לא חייבים לספר לי מה הפעולה, שהפעולה לא הייתה לא חכי, לקחת ילד, להציע ילד למישהו ברמאות או לגנוב אותו, זה לא חכי. לא חייבים לספר להם משהו. להפך, שנסענו בתלבושת אזרחי, לא הייתי נוסע למקומות האלו. שמפחד, שעוצרים לך, מוצאים אותך, שאתה יהודי, שכמו בגרמנים, אתה מבין? הפולנים לא היו כאוהבים היהודים. להפך היה שנסענו דווקא בתלבושת צבאים ודרגאות, ככה שהם לא שמים לב על צבא. כן, אז למה בכל זאת לפעמים השתמשתם באוטו אזרחי?
אתה מבין? רציתם להפגין שאתם אנשי צבא, כן. נכון? כדי שהפולנים לא יטפלו אליכם. מדוע לפעמים הייתם לוקחים את האוטו הצבאי, האזרחי? שזה אוטו היה אנגלי, שבשביל אנשי חוץ, הם חשבו, זה אנשי משהו, אתה מבין? זה... עשה רושם יותר גדול? יותר, בדיוק שיותר גדול. אני הייתי נוסע לפעמים עם אוטות אזרחי, עם דגל אמריקאי. היה דגל אמריקאי. אבל היה לנו מוסמך שמותר לנו, שהעיתונאי הזה, היה אחד עיתונאי, שהוא גם כן מהניצולים. הוא קיבל מכונה בברלין, מתנה, או שילם סכום כסף קטן. ובתור עיתונאי נתנו לו פנקס עיתונאי וזכות להשתמש בדגל אמריקאי. והדגל הזה היה מרמה את כולם. לא היה להם, הקופצה היה להם רספקט בשביל אמריקאים, בשביל רוסים לא. אבל הם לא רצו להתחיל, הם חשבו שזה עיתונאי מאמריקה, הם לא רצו להריף עם אמריקאים, אתה מבין? אז אני מבין, אז ככה, אתם נסעתם במדים צבאיים, באוטו עם אזרחי עם דגל אמריקאי. למה לא יכול להיות איזה בא מאמריקה, איזה עיתונאי, הממשלה לתון לי דיווי חייב, אתה מבין? ככה זה היה? כן. קיבל ליווי. והעיתונאי הזה היה משתתף גם כן או לא? לא, הוא לא היה משתתף, הוא היה רק, הוא הציל רק הילדה שלו. רק את הילדה שלו. כן. אבל... אז נסענו עם דגל, זה על זה כדאי לדבר, ש... אבל דוקר צריך לספר לך זה. זה לסיים, אם אני לא יודע, אם לא הדגל האמריקאי הזה, שהם היו חזרים. אתה מבין? הם עשו פעולה פעם אחת, זה עיתונאי, הוא היה לא מקצועי עיתונאי, חובב. הוא היה לו מוכנה גרמנית, אדלר, עם דגל, המספר זהוי על מוכנה גרמני, דגל על מוכנה הייתה אמריקאית, בדרך עצרו אותם, יצאו מהיער הקופצה, וראו דגל אמריקאי, הוא לא יודע לדבר, הוא היה פולני, יהודי, הוא לא מדבר מילה, ודרוקר בתלבושת קפטן, הוא אומר שהוא מלווה אותו, זה עיתונאי מאמריקה. הם להפך, הם היו מעוניינים שאנשי חוץ, אמריקה, שידעו מה שפה מתרחש. זה היה הצלה בשבילם. ובמקרה זה שהם היו עושים תלבושת אזרחים והיו מכירים את זה שהם יהודים, היו הורגים אותם שם. הוא בעצמו נהג במקרה הזה? לא. היה להם, אז היה להם נהג מגרמניה. שהם השפויים. הוא קיבל מכונה, לנהוג לא ידע, קיבל מכונה עם נהג. גרמני שבוי? כן. שבוי גרמני היה נהג שלהם? והעיתונאי הזה, הוא היה אזרח אמריקאי או אזרח פולני? הוא פולני שישב גם כן בלאגר והם עצורים, אבל כשיצא מהלאגר הוא נסע כמו כל היהודים לברלין, ושם בתור עיתונאי השיג כרטיס עיתונאי ונתנו לו יהודים מהצבא, נתנו לו מכונה, שם היה איזה מפקד הגדוד היה יהודי מאמריקה, מצב הגיון, נתנו לו מכונה ואז השתמשו במכונה הזאת. זאת אומרת, כדי להציל ילדים השתמשו בכל מיני דברים מה שהיה אפשר להשתמש, לא חוקים וכן חוקים. תודה רבה לך.